כן, עכשיו נמצאת איתנו באולפן, חברת קואליציה, שאפשר להגיד עליה, איך נגיד, יופ, כל הזמן הייתה שנויה במחלוקת, לא רק בחברת, בתור חברת קואליציה, אם הקמת הממשלה היא סונה על ידי לא מעט אנשים, בעיקר בימין, אבל לא רק גורם שעלול לפרק את הממשלה, ונראה שבינתיים זה לא המצב, יש גורמים אחרים, גם עומדת בראש ועדה מיוחדת לעובדות ולעובדים הזרים, וגם ממלאת מקום בוועדה לחוץ ולביטחון. אני רוצה להגיד ערב טוב לחברת הכנסת אבתיסאם מראענה, מרחבה, מרחבה. שול אכבר, שול רייק נעמה למוקבליה עם לערב ועצן. נתחיל מהסוף, הופתעת לטובה מהממשלה הזאת או לרעה? אני בלי, לא, לא, האלמנט של הפתעות הוא לא פקטור כרגע. לא, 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 לא. אם באה, יש סיטואציה, צריך להיות חלק ממנה ולהסתדר. הופתעתי, לא הופתעתי, לא כל כך. ואת יודעת, ובכל זאת את נכנסת בעצם קדנציה ראשונה בכנסת, בום, טרח בתוך ממשלה. נכון. זה, אני חושבת שעזבי שמפלגת העבודה כבר שנים משוועת להגיע לשם. נכון. אבל את ממש נכנסת לתוך העשייה, לתוך קבלת ההחלטות. נכון. בכל תרועה רמה, יש להגיד. איך נכנסים לתוך העניינים, תוך תקופה כזאת קצרה, ולתוך גם לב העניינים, קבלת ההחלטות המהותית במדינת ישראל? אני חושבת שהמערכת של הכנסת היא נורא דומה למערכת שבה בעצם עבדתי כל החיים שלי, של סרטים, קולנוע, טלוויזיה, סיפור. בסופו של דבר צריך לספר סיפור. את לומדת אנשים, את עושה להם תחקיר, את עושה תחקיר על סיטואציה, על החיים עצמם, ואת מתחילה למסגר אותו. ולא לישון בלילה, אז גם קודם לא ישנתי בלילה, לחשוב על אנשים אחרים, כל הזמן חשבתי, לספר סיפור, ידעתי, כל הזמן בתהליכים של לימידה. אבל זה, פתאום את מסתכלת דווקא על האנשים שנמצאים שם, שכל כך הרבה שנים נמצאים בפוליטיקה, ואת אומרת, אוקיי, אם הם יודעים לעשות את זה, אז אני גם יכולה לעשות. ברור. אז לקח חודשיים להבין איך להתמצא במסדרונות של הכנסת, זה הדבר הכי מאתגר, אבל חוץ מזה, זה כלים שקל, היה לי קל להבין אותם די מהר. גם הבנתי שזה לא מסובך. כאילו בגדול זה לא מסובך. כנראה הייתי מאוד מוכנה להיות במקום הזה הרבה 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 שנים. כמה אנשים הופתעו ממך? דווקא ממבקרייך, בוא נגדיר את זה הגדולים, כי הרי בסוף אתה מגיע... שונאי, את מתכוונת. כן, שונאייך, מבקרייך... את יודעת, אני לא עסוקה בהם, תודה לאל. אני יודעת שאני עושה את העבודה שלי פיקס, פיקס, פיקס. כמה בבוקר עושה את העבודה שלי, ואני גם מתעסקת בנושאים שהם מאוד מאוד קרובים אליי, אם זה עניינים של נשים, אם זה עניינים של מוחלשים. אני בעיקר מתעסקת באנשים שלעולם לא יצביעו לי, כי אין להם, כן. אין להם זכות הצבעה, אם זה עובדות, עובדים זרים, אנשים להט"ב פלסטינים, הרשות הפלסטינית שנרדפים בארץ. בעיקר קול של אנשים, זכויות אדם, שבדרך כלל הם, הכנסת והפוליטיקה לא מעניינת אותם, מעניין אותם לקום בבוקר ולהיות מוגנים ולשמור על הזכויות שלהם. אגב, לקחת נושא כזה כמו להט"בים בחברה הערבית, זה וואו. זה לא צריכה להגיד לך שעל זה כמעט קמה ונפלה ממשלה, זאת אומרת, על הנושא הלהט"בי יחד עם מנסור עבאס, ובעצם איך זה? זה להרים, לקחת דגל ולהגיד, שלום, אני באה לפה, לשים לכם בפרצוף, גם שלך מנסור, גם של כל מי שרוצה. זה נושא מפוצץ בחברה הערבית. כמה שהתקדמנו, ושתנו יודעות, נכון. וכמה שיש התקדמות בחברה הערבית, זה נושא שעדיין נמצא. צריך להשתיק, עמוק, ולהשתיק כן. אותו, ובאדמה. זאת אומרת, יש הרבה דברים שאפשר להעביר אותם. ראי ערך. אני ואת, וחיינו וההחלטות שלנו. אבל נכון. כזה, מאוד קשה לקבל. תראי, אני מסתכלת על כל הח"כים בקואליציה ומחוץ לקואליציה ובאופוזיציה, וכל אחד בסופו של דבר מתעניין בנושאים שחשובים לו. ואני יכולה לספר סיפור ולעשות הצגה שאני אתעניין באיזה נושא, לא יודעת מה, אבל יש נושאים שהם לא משנה מה, איך אני אדבר עליהם ואיך אני אציג אותם, וכשאני באה ודורשת כספים ממשרדים למיניהם על מנת להקים בית, גג חירום לקהילת הלהט"ב הערבית בארץ. אז כשאני מדברת על זה, אני מדברת על זה על אמת, אני מדברת על זה מתשוקה, אני מדברת על זה כי אני נלחמת למען אותה קהילה. ואני משכנעת, ופתאום זה לא אני באה עכשיו לעשות דוואוין, אני לא באה לייצר פרובוקציה. יש קול של אנשים, של קהילה מאוד גדולה,
שאני חושבת שככל שהיא תהיה מוכבט יותר בארון, אנחנו נשלם יותר מחיר. כי כשאתה בארון, אתה יכול בסופו של דבר, אתה תבחר להתחתן עם אישה, ואז תביא ילדים, אבל הלב שלך לא איתה, הלב שלך במקום אחר, ואז חיים כפולים צריך לחיות. ומעבר לנישואים ומעבר לתא המשפחתי, איזה תא משפחתי אתה בסופו של דבר מחויב לקיים, יש חיים של אנשים שמותר להם להיות מחוץ לארון, אנשים מותר להם לחיות את החיים שלהם, ואם הכל הזה שלי וראיתי שהוא פשוט נהדר, אם אני לא הייתי מרימה את הדגל ומדברת בשמם, ואני לא אוהבת לדבר בשמם, אני מחכה ליום שתהיה להטאבית, אישה או גבר, ערבי, שיהיה בכנסת, יהיה נבחר ציבור, והוא ידבר בשם הקהילה, ולא אני צריכה לייצג אותם. כל עוד שהזירה הזאת היא עריקה, אז אני שם, ואני לא רואה, עוד לא העברתי חוק שקשור בחברת הלהטאב הערבית, אבל להקים בית חירום שיחיל את הנערות ואת הנערים שבורחים מהבית ורוצים תשובות לשאלות שלהם שלא מקבלים בתוך הבית שלהם, אז זה המקום שיהיה להם שם, והוא לא צריך להיות מעורבב ערבים ויהודים, כי הפערים השפתיים והתרבותיים הם כל כך גדולים שאי אפשר לגשר עליהם בכלל בגיל נורא נורא צעיר. כמו שמגיע לחברה יהודית, עברית, ישראלית, מגיע גם לחברה ערבית, והיא לא יכולה להיות גם הקהילה הזאת מודרת פעמיים. זה מודרת אפילו לפעמים 3 ו-4 פעמים. לגמרי. את יודעת, כמה את מרגישה עוד יותר את הפער בין היום מה שמתוקצב לערבים, לעומת מה שמתוקצב עצום. ליהודים? עצום. כואב הלב. זה כאילו... זה להסתכל על מדינה שמנהלת, אומרת, ליהודים ילך תקציב כזה וכזה לחינוך, לתרבות, להכל, לכל מה שקשור בחיי בני אדם, על מנת שאנשים יגדלו ותתני עתיד לילדים שלך. לערבים פחות, פחות בעניינים שקשורים בחינוך, פחות בתרבות, פחות, פחות, פחות. ואם לפעמים יש תקציבים, אנחנו כחברה ערבית, מה שגיליתי, שלא תמיד יודעים מה לעשות עם הכסף הזה. לא תמיד יודעים לגשת לקולות קוראים, לא תמיד יודעים לתפעל את הכסף הזה. לא תמיד, יש איזה מין סוגיה, מין מלכות כזה שנכנסנו לתוכו, שאנחנו בעצמנו גם לא כל כך יודעים מה לעשות עם תקציבים, איך לגדול, איך להיות שווים. גם הקול הזה של שווים על אמת ולעשות את הדבר הזה, הוא דבר מאוד מורכב, אבל אין ספק, אני רואה נגיד את זה בתחבורה, כשמרב מיכאלי נכנסה כשרת התחבורה, אז יש לי חשיפה יותר גדולה לתקציבים שהיא משקיעה, ופתאום אני רואה את ה-30% מהנפגעים והנפגעות בתאונות דרכים, הם החברה הערבית. ואת מסתכלת על הדבר הזה, ואת אומרת מה, ואת מסתכלת על התקציב, ואת מסתכלת על התקנים, ואת מסתכלת, ואת רואה גם בעובדים, גם באנשים שמתפעילים את המשרדים, התקציבים שהולכים להסברה בתוך החברה הערבית, המלחמה, המאבק באלימות בתוך החברה הערבית, הוא מעט, ואת מבינה את ההדרה הזאת. אני לוקחת את מה שאת אומרת כמילה, כהסברה בחברה הערבית, וההרגשה היא שאין הסברה בחברה הערבית. ההסברה בכלל בחברה, בכל נושא שהוא, אם זה ברווחה, אם זה בחינוך, אם זה בביטחון, אם זה בבריאות. אין הסברה, זאת אומרת, אפשר להסביר את הכל בכל... בעברית לכולם, ובשפה הערבית אין הסברה בכלום. ואחר כך, את יודעת, אני מסתכלת, ואחר כך אומרת, איך מתפלאים אחר כך שהחברה הזאת נשארת מאחור, בהרבה מאוד מהנושאים. השאלה היא, למה אין לא ערים לסיפור הזה? זאת אומרת, למה לא ערים שצריך הסברה במשרד האוצר בערבית, וצריך הסברה במשרד הרווחה בערבית, וצריך הסברה במשרד הבריאות בערבית, ובמשרד הביטחון בערבית? כי ככל שאתה מבין יותר, אתה גם מתקרב יותר ומשתף פעולה יותר. נכון. לא סתם אנחנו מוצאים את עצמנו מודרים מתוך כל מקום כזה. נכון. את צריכה גם לקחת בחשבון שגם בחברה הערבית, הנושא של תקשורת, שהיא בעצם גוף של ביקורת, שיכול להיות גם פנים חברתית וגם חיצונית, כלפי חברה, כלפי הממשלה, כלפי משרדים. ואת מבינה שבעצם התקשורת הערבית היא כמעט ולא קיימת. תסתכלי, תפתחי את כל אתרי האינטרנט בערבית. אין לך תקשורת חוקרת, אין תקשורת שמסתכלת פנימה ומבקרת רשויות מקומיות, שלטון מקומי.
הרוב מפחד, הרוב מגויס, הכל מאוד מושתק, אז בעצם למה שתקום איזו התעוררות שבה אומרים, עכשיו זה מה שנדרש, יש איזה עיצוב דעת קהל מחדש, אז המשרדים לא רוצים, אבל התקשורת צריכה גם לעשות את העבודה הזאת, והתקשורת לא עושה את העבודה הזאת, והמלכוד הזה שבתוך עברית וערבית ושפה ואי התאמה והביקורת הפנימית שלנו כחברה ערבית היא כמעט נהדרת, אין ביקורת פנימית, אין תקשורת חוקרת, אין תקשורת שמסתכלת פנים חברתית ואומרת, זה לא עובר, הדבר הזה לא יקרה שוב. ואנחנו עדיין מתבוססים בתוך עצמנו, בתוך איזה שושו, בתוך איזה בושה פנימית, אנחנו לא נדבר על הכל, ואנחנו לא נגיד ליהודים שיראו מה קורה אצלנו, ולא נחבס את הכביסה מלוכלכת החוצה, אבל שילמנו מחיר על שלא מחפשות את הכביסה מלוכלכת החוצה. שילמנו מחיר מאוד כבד, ואני אומרת, די, מספיק, סיימנו עם המחיר הכבד. הילדות והילדים שלנו משלמות את המחיר, נפגעים בתאונות דרכים, פשיעה בחברה הערבית. כמות הנשים שנכנסת למקלט, לנשים מוכות, בעקבות אלימות, אנחנו אחוז מאוד גבוה מתוך האחוז של נשים בכלל ארצי. אנחנו נמצאות באחוזים כל הזמן כחברה הערבית, אנחנו באחוזים הכי גבוהים בכל עוול שנעשה. ואנחנו כחברה ערבית, יש לנו חלק בזה. גם לא יודעים להביא ריקורד, בטח על אחת כמה וכמה, בטח לא מבינים גם את, את, את היותך עומדת בראש הוועדה לעובדים ועובדות זרים, כי אומרים, מה עכשיו? מה לי ולהם? מניח, כן, מה לי ולהם? זאת אומרת, ככה אני מניחה, כי כשאתה אומרת עובדים זרים, זה בטח לא מדבר בכלל לחברה הערבית באיזושהי צורה. החברה הערבית בעצם מסתכלת על העובדים הזרים, האמת היא, גם החברה הישראלית לא כל כך מבינה מה הסיפור של העובדים הזרים. הם חושבים עובדים זרים, אז הם באים ואין להם קשר לחברה הישראלית. חצי מהעבודה שלי בוועדה הזאת של עובדות ועובדים זרים, אני מתעסקת במטופלים סיעודיים, שאין להם מטפלת או אין להם מטפל. אני מתעסקת כל היום בזכויות של אותם עובדים זרים. אני מתעסקת בפנסיה של עובדים פלסטינים, 40 שנה. שנה אף אחד לא דרש, יושב הון תועפות, כספים, מיליארדים של כספים, שיושבים בבטן של האוצר ורשות האוכלוסין, שכסף שמגיע לעובדים פלסטינים שעבדו כאן בארץ 40 שנה, ולא משחררת להם, ופתאום את פותחת עוד קלף ועוד חלון ועוד דלת, ואת מגלה שיש עוולות מטורפות. הוועדה של עובדות ועובדים זרים היא לא רק אלה שבאים מתאילנד, ואלה שמתעסקים בחקלאות, שאנחנו, הסטריאוטיפ הזה של התאילנדים האלה שעל הטרקטור, והם, את לא רואה... כן, אלה שמטפלים בסבא וסבתא שלנו. בדיוק, אבל זה הרבה יותר רחב, זה העובדים הפלסטינים שמגיעים, זה העובדים התאילנדים, זה האנשים שמטפלות ומוטרדות לפעמים כשהן עובדות בסיעוד. החברה הישראלית היום גם היא כל כך תלויה בעובדות ועובדים זרים. כל מי שלא ישראלי, אנחנו... מדינת ישראל לא יכולה היום לצערי הרב להתקיים בלי הכוח שבא מבחוץ. ואת כל הזמן צריכה לאזן בין הזכויות שלהם לבין... ואני אנסה לחשוב על העבודה שלך, והעבודה שלך היא מול שרת הפנים, אני מניחה, שהיא לא באה בגישה, איך נגיד, ליברלית, פתוחה, שוויונית, היא יותר שמרנית בדעות שלה. את יודעת, היא לא מעניינת אותי ברמת העיסוק שלי היומיומי בוועדה. היא לא מעניינת אותי, יש כל כך הרבה דברים שאני דורשת ממשרדי הממשלה, אם זה משרד הכלכלה, אם זה משרד האוצר, אם זה משרד הרווחה, החינוך, הבריאות, יש לי מלא משרדים לעבוד איתם, לעבוד ממולם ולקדם כל כך הרבה דברים שקשורים ברווחתם וזכויותיהם של מחוסרי מעמד, וגם של עובדים זרים ושל מטופלות ומטופלים וחקלאים וחקלאיות, שהם גם בעצמם צריכים מענה, וכולם באים לוועדה וכולם יש להם דרישות, וכולם בקשיים מאוד, מאוד גדולים, יש מחסור מאוד גדול בעובדים. הסוגיה הזאת היא לא רק מתנהלת בידיים של שרת הפנים, אם היא תכניס מספר מסוים של עובדות ועובדים זרים או שלא. יש משרדים אחרים שאני מתנהלת מולם, וגם אני מולה אגב מתנהלת מצוין. שהיא ימנית, שמרנית, ויש לה את הדעות שלה על הכיף כיף. יש פה טובת הציבור, בואי נעבוד ביחד, והאמת היא שאנחנו בסדר, אנחנו יכולות לעבוד ביחד. אני גם בן אדם שקלטתי, וואלה, אלוהים ברך אותי. בהרבה סבלנות. בהרבה סבלנות, וגם אני יכולה לעבוד עם כולם. כשזה ענייני ומקצועי, אני יכולה להתנהל. את חושבת שכל מה שהתנהל בסוף השבוע האחרון, בכלל, בכל מה שקשור לבדואים בנגב, זה היה ענייני ומקצועי, או שזה היה תקיעת אצבע בעין? בין חברים שלך?
איזה מהם. כן. כן, אני חושבת שהסיפור הזה, קודם כל, אצבע בעין בוודאות, כאילו, מה עכשיו התקעות? הרי הבנתי שזה שנת שמיטה, ממש, אמרתם לא נוטעים, דווקא זה, יש איזה ידיד שלי שאמר לי, את תמכרי לי עץ, אני אשתול בשבילו, הוא ישלם לי משהו, הוא בלבל אותי עם הנטיעות, שנת שמיטה, השתכנעתי שלא נוטעים בשנה הזאת, מה קרה פתאום נטיעות? מה קרה פתאום נוטעים בנגב? אז מצד אחד יש את הדבר הזה, אבל אני חושבת שהסיפור הזה היה יכול להיסגר בצורה הרבה יותר דיפלומטית, ובשיחות של מנהיגים, חבל שאין שם מנהיגות, אם היו שם מנהיגות לתווך את הסיפור הזה, אני חושבת שהוא היה נסגר. אבל יש שם אירוע מאוד גדול, אני חושבת שזה בין המשותפת לבין רעם, והאזרח הקטן, שנמצא בדרום, הוא בין לבין, ויש מלחמה של אגו ושל מצביעים, ובסופו של דבר, לצערי הרב, המסגור של הכותרת היא שהתושבי הדרום הם באירועים לאומניים. איך הגענו לשם? למה הדרדרנו למצב כזה? אתה בתור מנהיג, אם זה מנסור עבאס ואם זה המשותפת. לא חשבתם על האירוע הזה? להוציא אנשים החוצה, כן, מותר לנו להפגין, מותר לנו להגיד את הדעה שלנו, אבל גם צריך להסתכל על היום שאחרי, כשמוצאים כל כך הרבה אנשים החוצה, למחאה. ילדים, נשים. ילדים, נשים, למחות זה זכותנו, אבל גם צריך לחשוב האם אפשר לסגור את זה בצורה אחרת, אני חושבת שזה היה אפשרי לחלוטין. אפרופו, אם אנחנו נסגור את זה בצורה אחרת, אם תראה את זה, זה שתקשורת וקולנוע במהותך, איך את יודעת להעביר מנושא לנושא, לסגור דברים כמו שצריך, נתניהו, עסקת, בדרך לעסקת טיעון, ישנו באמת חשש עכשיו במסדרונות הממשלה, שזהו, אלה הימים האחרונים. שלנו? כן, אם נתניהו סוגר על עסקת טיעון. אני חושבת שזה, זאת, לדעתי, יש פה ספין בשביל לערער את היציבות, או להמיס את הדבק שבין בממשלת השינוי, בממשלה שאני חלק ממנה. לדעתי זה הסיפור שם, כי מה קרה פתאום דרמה, שבוע שעבר הכנסת לא תפקידה במיוחד, עכשיו כולם סביב ביבי, עזבו את הקורונה, עזבו את כל המשברים שאנחנו בתוכם, ופתאום את כולם מתעסקות ומתעסקים בבנימין נתניהו. לדעתי יש פה איזה ספין בשביל לערער ולבדוק את השטח, עד כמה הקואליציה הזאת היא באמת חזקה ויכולה לעמוד. אני מאוד מקווה שאפשר לסתום את האוזניים ולהתעסק בעבודה, שבשבילה באנו לעבוד. אגב, את רואה אותו הולך, כאילו, את רואה שזה הולך, זאת אומרת, אם זה הדיל, שהוא יצא מהעולם הפוליטי, מהחיים הפוליטיים, לשבע שנים, את מברכת על עסקה כזאת, או שהוא צריך לעמוד כדין, כמו אהוד אולמרט, שהלך לבית המשפט, וקיבל עליו את גזר הדין? הוא חייב לעמוד. ציבורית, הוא חייב לעמוד במשפט, וישפט, ישפט כמו כולם. זה חד משמעית. אבל את יודעת מה, היקרתי? ביבי הוא לא מעניין אותי, ביבי כבר בחוץ, הוא לא חלק מהחיים שלי, הוא לא חלק מהקואליציה, יש לנו כל כך הרבה עבודה. ביבי לא מעניין אותי, הוא הלך, ביי ביבי, נגמר הסיפור, שהסיפור שלו יסגר בבית משפט וסיימנו וביי, בואו נחזור לאזרח ולאזרחית, לקורונה, למשבר שאנחנו נמצאות בו, לרווחה, לכלכלה, לבריאות, לפגיעות המיניות בבתי ספר, ההשלכות של הקורונה, שאנחנו עמוק בתוכה, למספר המתאבדים וניסיונות המתאבדים והמתאבדות של בני הנוער, הדוח של העובדות הסוציאליות שהתפרסם שבוע שעבר שהוא מזעזע, בואו נחזור לחיים עצמם, תעזבו אתכם מביבי והגיוס הכספים והספין הזה. שלום ביבי, תתנהל בבית משפט, תסגרו איתה את הסיפור הזה, ובואו נחיה את החיים שלנו, לזה באנו. הילדה בבידוד? שלי? כן. מה פתאום, היא מחוסנת פעמיים. היא מחוסנת פעמיים? היא קוראת לך אמא חברת הכנסת אבתיסאם, או מאמא אבתיסאם? את ישר יורדת למאמא אבתיסאם כשאת מגיעה הביתה. לגמרי מאמא אבתיסאם, ומבחינתה הכנסת לקחה חלק מאמא שלה, אבל היא צריכה להתמודד. סמרני, קודם כל, מה לאחל לך? בריאות. הקרובים? בריאות? ואריכות ימים. אריכות ימים, כן, בכלל. בכלל ובממשלה. לגמרי. סמרני, חביבת קלבי. תודה רבה. שוקרן. אנחנו יכולים לחתום אחרי רעיון בזה ש... יש לי אהבה אינסופית אלייך, בלי שום קשר. תודה רבה. שוקרן. על הרעיון הזה.